שלום חברים וחברות, מה שלומכם? שמי דניאל בן ארי וברוכים הבאים לפרויקט המיוחד סודות הדימוי העצמי של המאסטרים. הפרויקט הזה נולד כדי להעניק לנו ידע וכלים פשוטים להעצמת הדימוי העצמי בדרך לחיים עוצמתיים, משמעותיים, מלאי סיפוק ועניין. לצורך המשימה הזאת ראיינתי 12 מנטורים מהמובילים בישראל בתחום של התפתחות, בתחום של העצמה, אשר חושפים בפנינו את השיטות ואת הכלים אשר אפשרו להם ולאלפי תלמידיהם לזנוח מאחור דימוי עצמי ישן ומעכב בדרך לחיים מעוררי השראה, חיים יוצא דופן. כי מחקרים כיום מוכיחים לנו בצורה חד משמעית שהגורם המרכזי אשר משפיע על התוצאות בחיינו זה הדימוי העצמי שלנו. ברגע שהתפיסה העצמית משתנה, כל העולם משתנה גם הוא. הבעיה היא שרובנו חיים עם תפיסה עצמית מעוותת ומקטינה. אנחנו לא מאמינים בעצמנו, אנחנו הולכים בעולם ומשחקים בקטן, ולא פעם אנחנו מרגישים ייאוש ותסכול. כי עמוק בפנים אנחנו יודעים, אנחנו פשוט מרגישים שיש לנו את הכוחות האדירים האלו. אבל זה נדמה שאותם כוחות פשוט נמצאים מאחורי דלת נעולה. עכשיו, זה לא אשמתנו שהדלת ננעלה, אבל זה כן באחריות שלנו למצוא את המפתח המתאים ולפתוח אותו לרווחה. וזה אפשרי. בפרויקט הזה אתם תקבלו מפתחות מגוונים ויעילים, אשר יאפשרו לכם בוודאות ליצור פריצות דרך משמעותיות בחייכם. כל שבוע נפתח רעיון חדש עם מנטור נוסף, כדי לאפשר לכם מספיק זמן לחזור על החומרים. כל מה שלכם לעשות הוא כעת להירשם ולהצטרף בחינם לפרויקט המיוחד ולהתחיל לחיות את החיים שכל כך מגיע לכם עם הכלים הכי פרקטיים ואפקטיביים שיש. אני דניאל בן ארי, אנחנו נתראה בתוך האתר שלנו המון בהצלחה. להתראות.